בסרטון היום נבחן את אפקט ה-9D של ונליסה. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי. אני סימונה צ'רי ובסרטון היום אנחנו נבדוק את אפקט עין החתול החדש של ונליסה. אני אנסה לעשות לפחות 5 עיצובים שונים עם אותו הצבע כדי שנוכל לראות מה באמת אפשר לעשות עם הג'לים האלה. וכדי שתראו איך נראים כל הצבעים, בסוף אציג את כולם על טיפסים. יש לי פה טיפסים של אפקט עין החתול הרגיל של חברות שונות לצורך השוואה, כדי שנוכל לראות את ההבדל של האפקט. אז אני הזמנתי את הקופסה הזאת של ונליסה, בואו ונראה מה נמצא פה בפנים. אז בואו נראה מה באמת אפשר לעשות עם הג'לים האלה. אני לוקחת את הצבע השחור מהקופסה, מספר 911, בתור הבסיס לעין החתול שלנו. בערכה, כמו שראיתם, מגיע גם צבע לבן. אני באופן אישי לא אוהבת את הצבע הלבן בתור בסיס לעין החתול, אז אני לא אעשה אותו, אבל תרגישו חופשי לנסות. הצבע שאני הולכת להשתמש בו כדי לבדוק את האפקט הזה זה מספר G07. זה פשוט הצבעים שאני הכי אוהבת, כמובן סגול וורוד, ואיתו אנחנו נבחן את האפקט הזה. צריך למרוח כמות נדיבה, אוקיי, ככה זה נראה בלי המגנט. אז הדבר הראשון שאני אנסה לעשות זה עיצוב ג'ם, בעצם שזה מדמה אבן חן. כל מה שצריך לעשות זה לקרב את המגנט מהצד של הציפורן. זה בעצם יזיז את כל החלקיקים לאמצע, ויגרום לצבע להיראות הרבה יותר מיוחד. ונשלח את זה לייבוש. נשים את הטופ שמגיע לנו בערכה. אגב, הטופ פה נקרא טמפר טופ. זה לא אומר שזה טופ טמפרטורה. זה בסך הכל סוג הטופ של ונליסה, שהוא עמיד יותר וחזק מפני שריטות לפי מה שהם אומרים. ייבוש. טוב, אז אפקט הג'ם, אני מקווה שאתם רואים את זה במצלמה כמו שזה יפה במציאות. לצורך ההשוואה יש לי פה את הצבע הזה של קומילפו, C110. נראים שונים לגמרי. ההבדל שבקומילפו יש פה רק צבע אחד שנראה מאוד עמוק, ובצבע הזה, אם זה עובר במצלמה, יש פה ממש 2 או 3 גוונים. אני רואה פה בצורה ברורה סגול, ורוד שהוא ממש מוורוד בהיר לוורוד מג'נטה כזה. נראה לי שזה מה שהולך להיות לי על הציפוריים. אוקיי, בואו ננסה לעשות עוד משהו עם הצבע הזה. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה קו. אז צריך לקחת עוד פעם את אותו הצבע, למרוח ממנו כמות נדיבה על הציפורן, ולהחזיק מגנט מעליו. ונשלח אותו לייבוש. לצורך השוואה, יש לי פה טיפס עם צבע של בורן פריטי, כן, הם נראים שונה לגמרי. עכשיו אני אנסה לעשות צורה של S. באופן אישי זה העיצוב שאני הכי אוהבת לעשות עם עין החתול הרגיל. כדי לעשות צורה של S, אני עוד פעם אקרב את כל הנצנצים לאמצע, ואני מקרבת את הצד העגול לפינה אחת, ולפינה השנייה. ולייבוש. אז אחרי שזה יצא מייבוש ככה זה נראה. לצורך ההשוואה יש לי פה את הצבעים האלה של קומילפו, גם בצורת S. אני באמת חושבת שבמצלמה לא רואים כמה שזה יפה. זה בעצם זוהר בכמה צבעים. אוקיי, מה שאני אנסה לעשות עכשיו זה סוג של חור שחור, שיראה כמו עיגול מושלם עם חור שחור באמצע. מקרבים את הנצנצים לאמצע, ואז עם החלק של העיגול, מקרבים אותו הכי קרוב שאפשר, בלי לגעת בג'ל כמובן, ומרחיקים. ומהר לייבוש. תקשיבו, אתם באמת לא מבינים כמה זה יפה במציאות, אני מרגישה שלא רואים במצלמה איך זה יפה, זה פשוט וואו. אז העיצוב האחרון שאני אנסה לעשות זה העיצוב של הוורטקס. בעצם מרחתי פה שכבה ככה נדיבה של הצבע שלנו. אני עוברת בצדדים עם המגנט כדי לעשות ג'ם, ואז חלק מאוד חשוב, צריך ששני המגנטים יהיו לכיוון שמתחבר אחד לשני. ואנחנו מתקרבים לאט לאט.
ומהר לייבוש. אני מחזיקה אצבעות שזה הצליח לי. טוב, לא נראה לי שזה וורטקס, לא נראה לי שלזה התכוון המשורר. אני סוג של רואה עיגול, אבל זה לא כמו שהם מראים את זה בתמונה, אז אני ממש רוצה לנסות את זה עוד הפעם. אז אני אצבע טיפס זריז בשחור, נכנס קסם עריכה כאן. אוקיי, בואו נראה מה יצא לנו כאן. אז האפקט של הוורטקס זה בעצם סוג של עיגול שהוא נפתח ונסגר. האמת שזה ממש מגניב. אם אתם שואלים אותי, אני דפנטלי אוהבת יותר את זה, אבל לזה אין את האפקט הזה שהוא נפתח ונסגר. בואו נראה את מה שעשינו עכשיו לעומת הטיפס הקודם שלא באמת יצא לי. אוקיי, אתם רואים את ההבדל? המצלמה באמת לא תופסת את זה. אז בגלל שיש טיפס אחד שלא הצליח לי העיצוב הזה של הוורטקס, אני אשתמש בו כדי לבחון את המט טופ של החברה. האמת שאני אף פעם לא ניסיתי לשים מט על אפקט של עין החתול, אז באמת שאין לי מושג איך זה הולך לצאת. טוב. אין לי מושג למה הם הוסיפו את המט טופ. טוב, ניסינו. אז אחרי שראינו את העיצובים שאפשר לעשות עם הג'לים האלה, בואו נראה את כל הצבעים. כמובן שאני אחסוך לכם ואני אעשה את כל זה בהילוך מהיר. אז מה דעתכם על העיצוב הזה? אני ממש אהבתי אותו, והאמת שאני חושבת שגם לקוחות שלכם מאוד יעריכו אותו, כי זה עיצוב אקספרס, מהיר ומרשים. אם יש לכם שאלות לגבי עין החתול 9D, או בקשות לעוד מוצרים שהייתם רוצים לראות אותי בודקת פה בערוץ, תשאירו לי הודעה בתגובות למטה. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק, ואל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. נתראה בסרטון הבא.